לאחר מכן חנא סוייד, דב חנין, עפו אגבאריה, והלאה לפי סדר הדוברים. טוב, הבעיה כמובן עם התקציב הצפוי לנו הוא לא זה שהוא יתמשך שנה וחצי, אלא התוכן שלו, זה שמתהדר במילים עובדים בשביל האדם העובד, אבל בעצם הולכים לקחת לאדם, שלא לומר לאישה העובדת, את הנכסים הבודדים שעוד נשארו לה, אם זה מיסוי קרן השתלמות, אם זה העלאת מס הכנסה על עבודה, לעומת זאת אין העלאת מס הכנסה על הון נניח, או על רווחי הון, לא ראינו את זה בתקציב הקרוב, עבודה כן, הון לא. איפה פה הדאגה לאדם העובד בתוך המשוואה הזאת? יתרה מזאת, גם ההבטחות האלה כל הזמן להורדת יוקר המחיה, כי אנחנו לא דואגות לאדם העובד, אנחנו דואגים לאדם הצרכן, בשביל שאלה שמוכרים לאדם הצרכן יוכלו לגרוף עוד כסף שעליו הם לא ישלמו מס שאותו ישלם האדם העובד. אבל כל זה הוא כנראה רק הסחת דעת לשר האוצר, כי מה שהוא באמת עוסק בו בימים אלה זה כאמור משאל העם שהעלה פה בצדק ידידי חבר הכנסת דב חנין. מאוד מעניין. ייתכן שאילו שר האוצר היה מודיע לציבור על עמדותיו בנושא ההסכם המדיני שרצוי מבחינתו לפני הבחירות, אולי לא היה צורך במשאל עם, כי הציבור הייתה יודעת מה עמדותיו, ואז בכך שהצביע לו הייתה בעצם מצביעה בעד זה. שר האוצר התחבר לנפתלי בנט, שלא בכדי אמר, אין לי בעיה, תנהלו מסע ומתן, כי נפתלי בנט מבין שראש הממשלה רוצה מסע ומתן, לא הסכם שיצא מתוך המסע ומתן הזה, ולכן תנהל הממשלה הזאת, אם היא תצליח, מסע ומתן, לא יצא ממנו שום דבר, ואם חלילה יצא, יהיה חוק משאל עם שיוודא שאנחנו עוזרים לעם לוודא שלא יצא ממנו שום דבר, אבל העם כבר יהיה כל כך מותש, שכן האדם המכונה האדם העובד, מעתה אמרו האדם העובד, כבר שילם כל כך הרבה מיסים, כבר כל כך לא יכול היה להרשות לעצמו לקנות שום דבר, וחמור מזה, לא יכול היה להרשות לעצמו לשבות אפילו במחאה על תנאיו הגרועים. באמת, מה נשאר לו לאדם העובד? לשר האוצר יאיר לפיד פתרונים, והם פתרונים מאוד מאוד לא טובים. תודה, אדוני היושב-ראש. תודה, גברתי. אני מזמין את חבר הכנסת חנא סוייד, ואחריו יעלה חבר הכנסת דב חנין. אדוני היושב-ראש, רבותי חברי הכנסת, ראשית כל אני רוצה להגיד שאני שמח ששמעתי הבטחה משר האוצר שאנחנו חוזרים לתקציב שנתי ב-2015.